פעילים יקרים, לפני 25 שנה נקראתי לדגל על ידי איציק פלד. כן. לארגן קבוצה של חובבי צילום שתהווה גרעין ראשוני לטלוויזיה מקומית, בעצם טלוויזיה קהילתית. לקח כמה חודשים והתארגנה קבוצה יפה של 15 איש שעברו קורס מאוד מושקע של חברת המתנסים בהדרכתו של ממה, אפרת, הידוע לטוב. קיבלנו משותפות 2000 מחשב עם נפח אחסון ענק של 10 ג'יגה, תוכנת פרימייר, 2 מצלמות סופר VHS, 2 חצובות, מיקרופון דינמי אחד ומיקרופון קונדנסר אחד, ששניהם עד עכשיו עובדים, שתדעו, כולל החצובות, לא בעצם לא. הציוד של פעם. החצובות חסר לנו מתאם. וכך למדנו בעזרתו של ממה איך להפיק, לביים, לצלם וגם לערוך רעיונית, לא ממש, ממשית. שני הדברים שזכורים לי שממה ציין כדי שנצליח כטלוויזיה קהילתית היו, אחד, זה לדעת שצוואר הבקבוק של כל ההפקה הוא העריכה. יכולים להביא הרבה צילומים יפים שמתעדים דברים חשובים, שהם בהחלט חשובים מבחינה ארכיונית, אך אם אנחנו רוצים לשדר, חייבים לדעת לערוך, כדי להפוך את חומר הגלם שלנו לכתבות, לסרטים, קליפים, המדברים לצופים שלנו. והדבר השני, שממה ציין, להצלחה והמשיכיות של התל"ק, זה הפעילים. אתם. בלי פעילים מעורבים, אכפתיים, מוכשרים, מקצועיים, לא תהיה טלוויזיה קהילתית. למזלי, פגשתי בכם. פגשתי חלקכם בתקופות שונות, חלקכם הצטרפו מאוחר יותר, חלקכם ממשיכים עד היום. ותמיד הרגשתי מכם, וגם היום אני מרגישה את הנכונות שלכם לתרום, לתרום לקהילה. אז רק תדעו שזה לא רק אני טוענת כך, כי לא היה מרצה שהגיע אלינו להעביר השתלמות שלא ציין אתכם לטובה. תמיד הוא אמר, איזה פעילים יש לך? זה אני לא משקרת, זה תמיד היה, אם אתם זוכרים, מכל ההשתלמויות שיש. וכך כל הסרטים וחומר הגלם שהצטבר וממשיך להצטבר בארכיון שלנו, הוא נכס בין יותר מ-20 שנה שאין לו תחליף. וזה אתם הפקתם, אתם צילמתם, אתם ערכתם, אתם שידרתם. מה? אתם שידרתם. בסדר, אני המנהלת מעל. אני לא מתנהלת ממש. היא שייכת לאתם. כן. טוב, אז אין לנו דרך אחרת להודות לכם חוץ מלהכיר אתכם. ולהכיר בעובדה שכשאתם יצאתם או יוצאים עדיין למשימות שאני מטילה עליכם או שהטלתי עליכם, או כשיזמתם מעצמכם ועשיתם סרטים מתוך הצורך שלכם, אתם יצרתם מעגל ויזואלי דיגיטלי שהוא הרבה מעבר לערכו התיעודי. מעגל זה בעצם משקף את ההשתרשות של הקהילה שלנו בערבה על כל היבטיה, את המוסר שלה ואת ההומניות שלה. אז תודה לכם מקרב הלב. אני אוהבת כל אחד מכם. תודה לכם. אתם המתנדבים הכי ותיקים שלנו. אין לנו הזדמנויות להגיד לכם, להכיר לכם תודה. אתם תמיד מאחורי המצלמה, ואתם, כמו שפני אמרה, אין לה קהל בדרך כלל, יש לכם קהל גדול, אבל אתם לא נמצאים לידם כשהם צופים במה שאתם מתעדים, מצלמים, עורכים ויוצרים. באמת ביצירה הזאת יש ערך מאוד מאוד גדול לתיעוד של החיים בערבה, וכל המילים היפות שפני אמרה לגבי ההבנה וההיכרות ולשמור את הזיכרון של מה היה כאן לאורך השנים ולאן זה מתפתח והולך עם האתגרים שבדרך, ובאמת הבחירה של מה להביא, איזה תכנים ואיך לאסוף את כל המרקם חיים שלנו כאן, באמת ערך מאוד מאוד גדול. אז קודם כל אנחנו מאוד מאוד מעריכים את העבודה שלכם, ואנחנו בדרך כלל לא אומרים את זה, לא מוצאים את המקום הנכון להכיר תודה, להגיד. השידורים הם קורים במקומות אחרים שאתם לא נוכחים בהם. אז הזדמנות, אחת ההזדמנויות הטובות לומר לכם באמת תודה על כל השנים. אין לנו הרבה מתנדבים שמתנדבים בתקופת זמן כל כך ארוכה,
ושההתנדבות שלהם גם כרוכה באמת בלנסוע וללכת לכל מיני מקומות, בכל מיני שעות, ואז להביא את הדברים ולראות גם מי עורך אותם. זה באמת עשייה שהיא מכל הלב. אז אנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה, ותודה גדולה לכם. אני חושבת שהשאלה של לאן זה הולך, לאן הטלוויזיה הקהילתית הולכת, היא מין שאלה כזו שצריך לשאול אותה, למצוא לה גם זמן, ולשאול אותה גם ביחד כולנו, ולראות לאן זה מתפתח. חלקכם מתפתחים לתחום של הקולנוע, שזה מקסים, שדווקא מתוך החבורה הזו יוצרים עכשיו, יש יצירה קולנועית כזו של קצר ומדבר, והסרטים שאתם בוחרים, חלקכם בוחרים לעשות, וההזדמנויות שאיכשהו נפתחות כאן בזכות מה שאייל שיראי עושה וקרן הקולנוע, וזו זווית מעניינת מאוד, שאני מקווה שהיא גם תלך והיא תתרחב למי שמעניין אותו התחום הזה. ובתחום של התחומים האחרים שקשורים בעניין הזה של תיעוד החיים, שהם הפכו להיות היום באמצעים הפשוטים האלה, המאוד מאוד זמינים, של פלאפונים ושל ערוצים ברשת, שאני לא מבינה בהם מספיק, ויכול להיות שחלקכם כבר קצת כן, אולי הרבה כן, שצריך ללמוד את זה ולראות לאן זה הולך ולאן טלוויזיות קהילתיות הולכות. הערך שלהם הוא גדול, זה ברור, אבל העולם גם הולך ומתפתח. משרד התקשורת כבר אמר את שלו, וצריך לראות לאן ממשיכים כדי שהאוצר הזה, מה שנוצר עד עכשיו, נוצר גדול וישאר לנו לתמיד. ועכשיו צריך לראות אם מוסיפים עוד נדבך ועוד נדבך. זאת חשיבה שצריך לעשות. גם להתייעץ עם אנשים בחוץ וגם לעשות אותה איתכם. בסוף אתם אלה שחווים את זה, חיים את זה עבור כולנו. אז אני רוצה גם ליד זה להגיד תודה גדולה גדולה לפני, שמובילה באמת את העשייה הזו והקבוצה שלכם, כל העשייה שקשורה לטלוויזיה קהילתית, כל היצירה שלה לאורך כל השנים האלה, באמונה מאוד מאוד גדולה, ואת השקט הזה בעצמיות, באמת זה מאוד מאוד מיוחד. גם להמשיך ולהאמין בכלי הזה, ולהגיד, כן, זה צריך להיות נוכח וכתוב, וצריך לראות איך מתגייסים לזה כדי להמשיך את זה, בדרך שנכונה עבור התקופות שמשתנות. אז פני, גם לך, תודה רבה. בסוף אנחנו זוכים באמת לסרטים שהם אוצר בנו. כל מי שאני חושבת היום עושה עבודות לבית ספר אפילו, בכל מיני שלב ובכל מיני שנים, מחפש בסוף בארכיונים שלכם, בארכיונים של הטלוויזיה הקהילתית, את לדעת מה היה ואיך זה היה ואיך אנשים נשמעו ומה הם אמרו ומה הם הרגישו וחשבו, וזה מוצר בדיוק. אז הרבה תודה על העשייה שלכם, ואני מקווה שיתגייסו עוד אנשים שימצאו מקומות כאלה להתנדב ולבוא לידי ביטוי איזושהי אהבה שלהם במקום שהם גם מאפשר להם להתפתח ולהתמקצע בתחום שהם אוהבים. זה נקטה מין דוגמה כזו, למקום כזה. נמצא, תודה רבה. אז אנחנו, יש לנו פה תעודות שבעצם הפיקה העבודה הישראלית לתקשורת קהילתית, שהפיקה לכל הפעילים מהעבר, וזה גם הזמנו אתכם הפעם. כרגיל אנחנו נפגשים רק על הפעילים שניתן בקשר עם עמי. באמת, בכוונה להכיר את זה, שתדעו שמה שאתם עשיתם, זה לא משהו שעבר, כלומר, זה משהו שקיים. אני הצלחתי להוציא כמה דברים שאתם תראו, שזה דברים מאוד מאוד ישנים, והם קיימים והם חשובים היום, גם היום הם מאוד מאוד חשובים. אז זה היה בעצם טריגר לעשות את כל הערב הזה, ואחר כך בעצם אמרנו, גם הפעילים הקיימים שלנו, גם להם אנחנו רוצים לתת תודה, אבל...